שלום חברים וברוכים הבאים לעוד מדריך של Y4PC. הפעם במדריך אני רוצה ללמד אתכם כיצד להחליף או לשדרג את הזיכרונות במחשבים ניידים. אני אציג בפניכם שתי מחשבים ניידים. הראשון הוא של חברת אסוס 10 אינץ' מדגם 1000HA. קודם כל נוציא את המחשב מהחשמל מטעינה כמובן. נפתח את הברגים מהמחשב עצמו. נשלוף את הפלסטיק החוצה. נשמור אותו בצד. שימו לב, במדריכים קודמים הראינו לכם שכאן נמצא הקולן הקשיח שלנו, הראינו לכם איך להחליף אותו, כאן נמצא כרטיס זיכרון, שימו לב זה כרטיס זיכרון, כדי להוציא אותו נצטרך פשוט, אם תשימו לב, יש כאן מין שתי סוגרים כאלה, כאן, כדי להוציא אותו נצטרך למשוך אותם כלפי חוץ, ואז נוכל לשלוף אותו, שימו לב, בואו נעשה את זה. הנה, ברגע שמשכתי אותם כלפי חוץ את שתי הסוגרים, הכרטיס זיכרון פשוט התרומם למעלה, וכעת נוכל לשלוף אותו בעדינות מהמקום שלו. זה הכרטיס זיכרון, זה הדגם שלו. אם תרצו לשדרג לכרטיס זיכרון יותר גדול, זה במקרה 1 ג'יגה, אז תוכלו לקנות כרטיס מתאים. אתם רואים כתוב כאן שהוא מסוג DDR2-667-1 ג'יגה, יצטרכו לקנות של 2 ג'יגה לשדרג אותו, ולהחזיר באותה צורה שהוצאתם, לדחוף אותו בעדינות למיקום, לסגור את שתי הסוגרים בצדדים, ולשים לב שהכרטיס בפנים, שכל המגעים בפנים כמו שצריך, שהסוגרים סגורים, וככה מחליפים כרטיס זיכרון במחשב הנייד. לאחר מכן מחזירים את הפלסטיק, מבריגים חזרה את הבורג, שתי הברגים, וביצענו שדרוג זיכרון במחשב הנייד של ה-10 אינץ' של חברת אסוס. עכשיו אני אביא מחשב נייד של חברת דל, הוא יהיה 15.6, המחשב הזה של דל מסדרת אינספריון עם מסך 15.6, נהפוך אותו. כמובן שנוציא מהחשמל את המטען, עובדים עם מחשב ובכללים כל המחשבים כשהחשמל בחוץ, נפתח את כל הברגים של הפלסטיק שבו נמצא הזיכרון. אוקיי, לפני שנמשיך חברים, חפשו אותנו בפייסבוק, רשמו Y4PC, תנו לנו לייק לדף ותקבלו משם גם את כל העדכונים שלנו והמדריכים. חפשו אותנו בגוגל, רשמו Y4PC, כנסו לאתר שלנו וגם שם תקבלו את כל העדכונים והחדשות בנושא המחשבים. אל תשכחו גם להירשם לערוץ שלנו ביוטיוב כדי לקבל את כל המדריכים שלנו בחינם למייל. כל המדריכים האלה כמובן כדי שתדעו לעבוד ולתפעל ולתחזק את המחשב שלכם בצורה הכי טובה. אוקיי, לאחר שהברגנו את כל הברגים החוצה בפלסטיק, נשלוף בעדינות את הפלסטיק של המחשב. ובוא נעיף מבט, לראות מה קורה כאן. כפי שאתם רואים כאן, נמצא כרטיס זיכרון שלנו. במקרה הזה יש לנו 2. זה הראשון, כמו שאתם רואים, רשום כאן D2, וכאן רשום D1. זה הזיכרון הראשון והשני. כאן סך הכל יש לי 4 ג'יגה זיכרונות, שבעצם כל אחד הוא 2 ג'יגה. כאן אנחנו שולפים את הזיכרון באותה צורה, פותחים את שתי הסוגרים האלה, דוחפים כלפי חוץ, גם את זה כלפי חוץ, והזיכרון יעלה אוטומטית למעלה, נראה את זה, 1 נפתח, 2 נפתח, ראיתם? הזיכרון עלה למעלה, ופשוט שולפים אותו החוצה. זה הכרטיס זיכרון שלנו, זאתי התושבת שבה הוא נמצא, הוא יושב, שימו לב להכניס אותו בדיוק בכיוון הנכון, כדי שלא תהרסו את המגעים או תשברו משהו במגעים. ומחזירים אותו באותה צורה שהוא היה, שימו לב, דוחפים אותו כלפי פנים, שכל המגעים בפנים, וכלפי מטה, ששתי הסוגרים ייסגרו, וככה רואים שהוא נעול עם הסוגרים, ויודעים שהוא מותקן באופן תקין. לאחר שהחלפנו או שדרגנו זיכרונות במחשב הנייד, נסגור את הפלסטיק בעדינות, נבריג את כל הברגים חזרה,
וזהו, בעצם ככה מחליפים את כרטיסי הזיכרון בשתי מחשבים ניידים, אחד הוא דל 15-6 מדגם אינספריון, 1545, והשני הוא מחשב נייד אסוס 10 אינץ' מדגם 1000HA. תודה רבה שהייתם איתנו, נתראה במדריך הבא.